אם הייתי אומר לכם שגבר שוקל רק קילו 750 גרם ואישה רק קילו וחצי, מה אתם אומרים? לא יכול להיות. אנחנו, המוח שלנו, מערכת העצבים שלנו, זאת המהות האמיתית שלנו. כל השאר זה הלבשות. אז גבר, המוח שלו, מערכת העצבים שלו זה קילו 750, אישה זה קילו וחצי, מוח ומערכת העצבים. אז תראו דבר מעניין. כל החיים שלנו תלויים בדבר הקטן הזה שנקרא מוח השדרה. זאת אומרת, המוח מעביר מסר דרך מוח השדרה, מוח השדרה מעביר את המסר דרך עצב שהולך לשם ועצב שחוזר. עכשיו, אם מורידים לבן אדם יד או רגל, הוא ימשיך להתקיים כרגיל. אבל אם יפגעו לו בסיב אחד או כמה סיבים במוח השדרה, העברת המידע בין המוח לבין מוח השדרה לגוף תשתבש בצורה רצינית, וזה יוביל אותנו לחולי או כל פגיעה אחרת. זאת אומרת שהדבר הזה, מוח השדרה, הוא כל כך חשוב והוא עמוד השדרה האמיתי של חיינו. ואלה החוליות ששומרות על מוח השדרה. וזה קריטי שעמוד השדרה, עמוד השדרה שלנו יהיה מסונכרן, יהיה מדויק, יעבוד נכון. כך זה עובד. זה הקוטר האמיתי של מוח השדרה של רוב האנשים. וכך זה נראה. ומסרים מגיעים מהמוח, נכנסים לכאן, עוברים דרך מוח השדרה, מגיעים לעצב שמפעיל את הלב, שמפעיל את הרגל, שמפעיל את היד. היה ו... מסיבה כלשהי, תאונות דרכים, נפילות, פציעות, הרגלים, ישיבה רבה, שכיבה רבה, ספורט, בפציעות ספורט, גידולים או דברים אחרים, לחץ נפשי, שיגרום לעמוד השדרה לסטות ממקומו, הוא כבר יוביל ללחץ גם על מוח השדרה וגם על העצבים שיוצאים והולכים לכל איבר בגוף שלנו. ולכן זה קריטי לטפל באופן מדויק בעמוד השדרה, גם שאתם כבר חולים וגם שאתם בריאים. במיוחד שאתם בריאים, ואז אתם לא נותנים לעמוד השדרה להינעל. שימו לב מה קורה. אמרתי להינעל, כאשר ישנה תקלה באזור מסוים, המוח נותן פקודה דרך מוח השדרה לנעול את המקום. ואז החוליות לא זזות ואנחנו נכנסים לבעיה גדולה כי נוצר לחץ או על מוח השדרה או על עצב או על עצבים וזה לא יכול להשתחרר. זה לא משנה כמה כדורים תיקחו. זה לא משנה כמה זריקות אפידורל תקבלו. זה לא משנה כמה ניתוחים תעשו. לעתים חוקות צריך. אבל זה לא משנה. כל עוד הפקודה מהמוח לאזור הזה לשחרר את החוליות לא תתבצע על ידי זה שאנחנו מכוונים את הגוף לעשות את זה, זה לא משנה כמה זריקות כדורים וניתוחים תעברו. ולכן, על בסיס רגיל, אנחנו רוצים לטפל בעמוד השדרה ששומר על מוח השדרה, שמעביר מסרים מהמוח לכל איבר בגוף דרך מוח השדרה. זאת החשיבות של הרפואה שאנחנו עושים. עכשיו אני אתחיל מההתחלה. כאן דוקטור יצחק דרימר. אני רופא, מה שנקרא, אנחנו עוסקים ברפואה אולטימטיבית. חלק מהרפואה האולטימטיבית זו רפואה כירופרקטית, רפואת עמוד שדרה. חוץ מזה אנחנו עושים הרבה דברים אחרים, אבל זה אחד שכרגע יכול לדבר אליכם ולעזור לכם. אם יש לכם פריצות דיסק, אם יש לכם כאבי ראש, אם יש לכם סיאטיקה, אם יש לכם כאבים בידיים, הקרנות לידיים, הקרנות לכל מפרק, בעוד בברכיים ובקרסוליים, כאב שלדי כלשהו, כאשר נשים הן בהיריון והאגן זז להם, אחרי שהן יולדות, גברים שנפצעים בעבודה, שמרימים הרבה, שהם יושבים הרבה, אלה הדברים שאנחנו מטפלים בו, ואנחנו כאן לשירותכם, ותודה שצפיתם.